ביורוקרטיה, שלום. שלום דובי, זה עופר ממודיעין. כן, עופר. דובי, יש לי מחר אירוח של 20 איש בבית ואין לי מקום לארח. מה זה קשור אליי, אין לי מקום לארח? תקנה בית יותר גדול. זה קשור אליך דובי, זה בעיה של בירוקרטיה, אתה חייב להגיע. טוב, אם חייב אז חייב, אני אגיע. שחר צח שלווה וחסד. פעם לא ידעתי איך לאכול את העיר מודיעין. עיר בלי היסטוריה, בלי עת שוותיק יותר מ-20 שנה, שהמיקום שלה הוא פונקציה מתמטית של המרחק בין תל אביב לירושלים חלק בשניים, אבל מה? המון אנשים נחמדים באו לגור בה, אז מי אנחנו שנחלוק? עופר? כן, דובי. באנו לעזור. כשעופר כהן זאדה הזיק אותנו אל מודיעין, שמחנו לבוא לבקר, לראות מה השתנה. היי, נעים להכיר. וואו, יפה. המרפסת של עופר עדיין רואים סוג של טבע. תוך 5-6 שנים הגבעה כבר תלבש בטון ומלט, ומודיעין תגדל בעוד שכונה מהאריזה. עופר, אז מה הסיפור? אין לנו פינת אוכל מסודרת. ברגע שאנחנו רוצים לאכול, אנחנו יכולים לאכול בתוך המטבח, אם אנחנו רוצים להערך. מצומצמים. מאוד מצומצמים, מאוד צפופים. אנחנו בעצם רצינו לאכול במקום נחמד פה, עם הנוף. מה שנקרא סגירת מרפסת. סגירת מרפסת, מאוד פשוטה. תכלס, עופר כהן זאדה רוצה לעשות כל מה שכל ישראלי טיפוסי חושב עליו מהרגע שרכש את דירתו החדשה, לסגור מרפסת, להגדיל את שטח המחיה. 12 מטר מרובע. 12. המשפחה גדלה, הצרכים השתנו, ולא, אין לו כסף לשדרג לדירה אחרת. הגשנו בקשה לעירייה ולוועדה המחוזית, כמו שצריך, לפי החוק, שיתנו לנו אישור לסגור את המרפסת הזאת. והוועדה החליטה לסרב. הכל אותו דבר, הכל זה, כן. טוב, לכאורה סיפור סטנדרטי. עופר רצה להגדיל את הדירה, הוועדה המחוזית סרבה. מה שמוזר בסיפור הזה הוא שאותה ועדה, באותה שכונה, לאותו סוג של מרפסת, כן נתנה אישורי סגירה לכמה שכנים. זה בדיוק הסגירה שאתה מדבר עליה. נו, אם אישור, לא, למה לא אישור לך? אפליה? הולכים לעיריית מודיעין לשאול למה לא יתנו לסגור כאן מרפסת, ובמיוחד להקשות למה אישור לשכן אחד ולשכן אחר לא. יש פה אפליה, לא יכול להיות שלמישהו יסכימו ולי לא יסכים. עופר רוצה גם סגירה, כמו של השכן. יש מדיניות חדשה וצריך לקבל אותה, אתם... פקידה הבחירה מבהירה, המדיניות השתנתה. זהו, חנות הבוטיק נסגרה, אבל אתם רוצים את אותה חליפה שהשכן שלכם כבר קנה. אין יותר, סגור, נעלו את השער, זרקו את כל האנשים, לכו תקנו בחנות. עובדה שופעת מטאפורות, לא את כולן הבנו, אך המשמעות לא תהיה סגירת מרפסת. אני אומרת לך שאין סיכוי, אתה בכל זאת אומר לי, אבל אני רוצה, אין סיכוי, הסיכוי שואף לאפס. לאחד אישרו, לשני אישרו, לשלישי כבר סטופ, כי מה? כי רוצים שהעירייה תגיש תוכנית כוללת לכל השכונה. לא היה משהו רפורמת מרפסות, ביבי, היה איזה סיפור כזה, נכון? היה איזה סיפור, כנראה שאנחנו לא בסיפור הזה. מרפסת מול מרפסת. אנחנו מביאים היום את המהפכה בתכנון ובנייה. עוד אנחנו מדברים עם עופר, אנחנו נזכרים באותה רפורמה מפורסמת מ-2008 שכונתה רפורמת המרפסות. להוסיף חדר, לשפץ את הדירה ללא צורך בקבלת אישורים, לסגור מרפסת, לבנות פרגולה. כן, כן, ב-2008 נתניהו עוד היה אופטימי שניתן לפשט את הליכי התכנון והבנייה, אז מה בדיוק קרה מאז? המערכת קרסה, קרסה. כן. מה זה קרסה? קרסייה. שרגע בירן הוא עורך דין מצליח המתמחה בתחום הנדלן. כאן יש לך דוגמה קלאסית לגבי מרפסות שצריך היה לשנות אותם. בשנים האחרונות הוא מריץ קמפיין נגד הפלונטר הנורא בתחום הנדלן, שיצרו פה 65 שנות בירוקרטיה, בדיוק זה שמביא לעליית מחירי הדיור. יש לך תוכנית מיתר ארצית ותוכנית מיתר מחוזית ותוכנית מיתר מקומית ותוכניות בניין עיר מפורטות. והכל לטעמך כדי להנציח את שלטון הפקידים, שאנחנו נמשיך לקבל את החותמות שלהם, נכון? כי אם לא נצטרך את החותמות שלהם, אז אין הם שלטון. רגע, מישהו כן צריך להגיד מה אפשר לעשות כאן, נכון? כדי שלא יהיה... לא, זה בדיוק. אתה חלק מה... מרפסת מול מרפסת. לבירן חסיד פתיחת החסמים יש הסבר מפחיד לשאלה למה נכשלה רפורמת המרפסות. היה פוטש של המערכת המשפטית נגד החלטה של הריבון במדינת ישראל עם ממשלת ישראל. השנה הייתה 2008, בנימין נתניהו הצליח להעביר בקריאה ראשונה את הרפורמה שהייתה אמורה לפשט את הליכי הבנייה, ואז העניין נתקע, לא זז. ביבי ראש הממשלה ניסה להעביר את רפורמת המרפסות, ומשרד המשפטים עשה לו פוטש את העולם? נכון. שרגע בירן שולף החלטה משנת 2010, שבה הממשלה דורשת ממשרדיה לקיים את החלטותיה. תציג את זה לציבור, זה פוטש קלאסי. הממשלה מחליטה להטיל על משרדי הממשלה הנוגעים בדבר, לפעול ליישומן של החלטות הממשלה בסעיף אחד. כאילו לזה לא ברור מאליו שהמשרדים אנחנו מבצע. זה, תקשיב, זה לאחר שנתיים. גבר הולך לאיבוד דרך מרפסת. אז רפורמת המרפסות לא עברה, אבל עופר כהן זאדה שלנו צריך הערב לארח, והמקום לא מספיק. זה לא שאמרת משהו, אני רוצה לחרוג מקו הבניין, נכון? לא.
משהו פשוט שלא פולש ולא גול ולא מפריע לאף אחד. במקום שיהיה פה פתוח, אז אתה רוצה לעשות איזו סגירה. בדיוק. אנחנו חוזרים לעירייה, יודעים שאין הרבה סיכויים לשנות את ההחלטה, אבל מקווים שטיעון ההוגנות ימיס פה לבבות. זה לא פייר. מה, רק בגלל שהוא חודש אחרי הגיש את המסמכים, אז להם אישרו את זה ולא אישרו את זה. אז הפייר הזה, זה לא בתחום אחריותנו. הוועדה המחוזית קבעה מדיניות חדשה. אין יותר תוכניות נקודתיות, אני חוזרת על עצמי ואומרת, אין יותר תוכניות נקודתיות. ממשיכים לוועדה המחוזית, הערב מתקרב, האורחים בדרכים, האם יש סיכוי להשוות את המרפסת לשכנים? שוב, אותו דבר, אחד לאחד. עופר מנסה ראשון. היי. אנחנו מצטרפים. אז תפנו לדרוך. השאלה אם זה יעשה לו מרפסת. אז תפנו לדרוך. כי לא נשמע כאילו הרפורמה תתחיל היום. אני מצולם אולי. בסדר, זה לא... זה רק... לא, דרך הדרוך. מה, מה נעשה? מה, אז כאילו אתה מקופח? לא, כי אני בא לוועדה. אתה לא מקופח היחיד במדינה הזאת, חייך. משפחת כהן זאדה היקרה, אני מבין שאתם מארחים הערב, נכון? ואתם רוצים שיהיה לכם איפה לארח, נכון, ליאן? עוד מעט יגיעו האורחים ואנחנו רוצים להרחיב במשהו את המטרז' של הכהן זאדים. יאללה, לכו לשחק, אנחנו הולכים לעבוד. ביי. המשפחה יוצאת קצת להשתעשע. שוב יוצא למרפסת. שלום, יצחק. אנחנו מקבלים את פני יצחק וצוות המתקינים. תודה שבאת. רפורמת המרפסות שלא יצאה לדרך חיווה את הישראלים להמשך התחכמות, הרחבת המטרז של דירתם בלי להסתבך עם הרשות המקומית. כיוון שלסגור בלבנים, אלומיניום או פרגולה קבועה, אי אפשר בלי להסתכן בצו הריסה, עובדים עם חומרים קלים, חוקיים, ניתנים להסרה. זה לא ב-100% מחליף את רפורמת המרפסות כמובן. חד משמעי לא. זה לא מספיק טוב נגד רוחות חזקות, כן. זה לא מספיק טוב נגד אטימה מוחלטת, ואיזשהו פתרון זמני שהוא טוב, אבל לא אידיאלי. קדימה, צ'ו-צ'ו! כל בית צריך מרפסת, לזה כולם מסכימים, אבל מה לגבי סגירת מרפסת? על זה עדיין מתווכחים. בבקשה, 1, 2, 3. האורחים של כהן זאדה מתחילים להגיע, מזל שזו תחילת הקיץ ואפשר לשבת בחוץ. אם תשאל את שרגא בירן, לממשלה החדשה יש הזדמנות לפעול כדי להתיר את החסמים הרבים בחוקי התכנון והבנייה, החל ברפורמת המרפסות ובלבד, שאף אחד במשרד המשפטים לא יחליט לעשות פוטש. טוב, בוא נעשה חסד עם המילה פוטש. פוטש, פ-ו-ט-ש, ולא כמו המשקה הזה שמרבב אותו עם קצת פירות ושוטים. לא, אבל בוא, למה הכוונה? הרי זה לא הגיוני. ראש הממשלה עומד ומכריז ב-2008 שהוא מתכוון לשנות, ואז... מה זאת אומרת משפט המשפטים, משרד המשפטים תוקע את זה? כן. שרגא בירן, יש תזה שאני לא בטוח שאפשר בגללך להכניס מישהו לכלא. הוא טוען שיש שלטון פקידים שתפקידם להנציח את עצמם, וזה מה שמשרד המשפטים עשה. כלומר, הממשלה ניסתה להעביר את הרפורמה הזאת בכל משרדיה, ולא הצליחה כי הפקידים סיבכו את העניינים ולא הזדרזו להגיש את הרפורמות האלה ולפתוח את החסמים, עד כדי כך שהממשלה העבירה את ההחלטה, והראינו את זה בנייר, את ההחלטה שמורה למשרדיה לקיים את החלטות הממשלה, שזה די אבסורדי, נכון? בדרך כלל המשרדים אמורים לקיים את ה... וזה עדיין לא קרה. זאת טענת הפוטש. אוקיי, תגובות. לא הפוטש. מהוועדה המחוזית של משרד הפנים נמסר בתגובה על המקרה הזה, היא סבורה שמדובר בתופעה, תופעה ולא במקרים נקודתיים של אנשים שרוצים לסגור מרפסות, לכן מעתה ואילך ניתן יהיה לסגור מרפסת אך ורק במסגרת תוכנית כוללת בעיר הזו, המודיעין, במידה והרשות המקומית רואה לנכון לאשר סגירת מרפסות באזור הזה, עליה להגיש תוכנית כוללת, שזה שנים לעבוד על תוכנית כוללת, לא... שבוע ממש שמונה. לא דומה למה שראש הממשלה הבטיח, כן. לא. מעיריית מודיעין נמסר שהבקשה אושרה על ידי העירייה ועוברה לוועדה המחוזית תכנון בנייה. בנוסף, בימים אלה העירייה מגבשת תוכנית כוללת לשכונה, על זה מדובר. שוב, זה עניין של שנים, לא חודש, לא חודשים. עד כאן בירוקרטיה לערב, ואנחנו מחכים לסיפורים הטובים והמרגיזים שלכם ב-054-633-3377. פייסבוק אפשר למצוא אותנו, באייפד, בסמארטפון, יש לנו חלון מאוד יפה באפליקציה, אפשר ללחוץ ולהתלונן וזה מגיע ישר אלינו. יפה. עוד בירוקרטיה בשבוע הבא. תודה רבה, דוריק.